כמעט שבוע טוב, אנחנו עם מהדורת חמש של סוף השבוע. מיד עוד מוצא של מחאות לפנינו. נהיה במוקד ההפגנה המרכזי נגד הרפורמה המשפטית בתל אביב. תקציב המדינה וחוק ההסדרים אושרו אתמול בממשלה. ננסה לברר האם כל ההבטחות הבחירות מומשו בתקציב, והאם באמת תהיה הקלה כספית על ההורים לילדים בני שנתיים. וגם מחאת אנשי הרוח נגד היוזמה של שר החינוך קיש להתערב במינוי הדירקטוריון של הספרייה הלאומית. הסופרת אורה אחימאיר תהיה איתנו. טרגדיה בנפאל, צעיר ישראלי נהרג מפגיעה של פיל בפארק לאומי שם. וגם שלושה פצועים וארבעה עצורים לפני כשעה בקטטה המונית בנועדי בית ירושלים למכבי חיפה. נהיה עם כל הפרטים מאצטדיון סמי עופר. וגם עוד שבת אביבית, המונים יצאו לטייל בשמורות הטבע והפארקים. מהדורת חמש, מתחילים. עוד מוצא של מחאות, שבוע שמיני עם שורה של מחאות ברחבי הארץ, וגם במוצאי שבת הערב, המוקד המרכזי של המחאה בתל אביב. איתי שיקמן כתבנו, אתה נמצא שם. כן, לירן, ולפני משהו כמו רבע שעה היו אמורים להתחיל חסימות הכבישים כמו בכל שבת, בשבע, שמונה השבתות האחרונות. מאחוריי הכביש עדיין פתוח, אני רואה פה איזושהי הערכות, כנראה בדקות הקרובות אנחנו נראה פה חסימה. לקראת תחילת המחאה אנחנו צפויים לראות עוד חסימות שכמו בכל שבת התרחפו ברחבי תל אביב, כך שהיא דה פקטו תשותק. בשעה שצפויה לצאת צעדת מחאה, גם זה כבר כמה שבועות ברצינות, מחאה שיוצאת מכיכר דיזינגוף ועד למתחם הזה שאנחנו נמצאים פה, צומת הרחובות קפלן, צומת עזריאלי. כשהמוחים, הרקע של המחאה השבוע הזה, אחרי שהרפורמה המשפטית, לפחות החלק הראשון שלה, עבר בקריאה ראשונה בכנסת, מבחינתם זה ממש לא סוף פסוק מבחינת המוחים. הם חוזרים לכאן ומתכוונים לחזור לכאן בכל שבת כדי להיאבק בהפגנה הזאת נגד הרפורמה המשפטית הזו לירן. כאמור, לא רק פה בתל אביב, המחאה הזו בשבועות האחרונים תופסת תאוצה גם בערים אחרות ובכלל מצפון הארץ. מספרים לנו על צומת גומה בצפון, דרך קיבוץ קברי ואזורים אחרים ועד לדרום באילת, כאשר מוקדי המחאה המרכזיים כמובן כאן בתל אביב, אבל גם בירושלים, בחיפה, בבאר שבע, באשדוד, בנתניה, כפר סבא, כרמיאל, ואפילו בהתנחלות אפרת לירן. איתי, האם אנחנו יודעים בכל זאת שבוע שמיני של מחאות, איך המארגנים של המחאה מנסים עדיין לעורר את האנשים לצאת? האם יש צפי בכלל ליותר מפגינים הפעם ברחוב קפלן שם בתל אביב? תראה, קשה לדעת, כי האירוע הזה באמת הוא עוד שבת ועוד שבת שאנשים מגיעים, וזה לא רק אנשים פה מתל אביב שגרים, אתה יודע, רוטשילד ואיבן גבירול ודיזינגוף, אלא אנשים שמגיעים מרחוק, בהסעות, ברכבות, ולכן לא פשוט מבחינת המארגנים להביא לכאן בכל שבוע את המוחים. ומצד שני, כפי שכבר ציינו, השבוע אחרי שהחקיקה עברה בקריאה ראשונה בכנסת, יכול להיות שזה יבוא ויעודד מפגינים נוספים לצאת להפגין. שוב, אנחנו לא יכולים לחזות את העתיד, אבל בוא נאמר כך, אם תישארו איתנו בשלוש-ארבע שעות הקרובות בשידור, מבטיחים לעדכן אתכם בכמה מתמלא פה מאחוריי. זה כן. בטוח, זה בטוח, אנחנו נחזור לך, אבל אנחנו באמת ראינו אתמול איזושהי החרפה במחאה, קצינים במילואים מהמערך הלוחם מאיימים לסרב לשרת אם החקיקה תימשך. כן, אנחנו מדברים על קצינים שמשרתים לירן במערך, באמן, במערך שנקרא מערך המבצעים המיוחדים, ואנחנו מדברים על חתימות של 100 קצינים ולוחמים, בהם גם סגני אלופים, אלופי משנה, אפילו תת אלוף ואלוף לפי מה שאנחנו מבינים במילואים, שאומרים מבחינתם הגיעו מים עד נפש ושהם לא ימשיכו לשרת במילואים במידה והרפורמה הזו תעבור. כך הם אומרים, אם תרשה לי אני יכול לצטט, הם רושמים כך: אם תימשך החקיקה שמטרתה הפיכת מערכת המשפט לזרוע פוליטית ובלתי עצמאית, קרי מחיקת הדמוקרטיה הישראלית, ואם לא תושג הסכמה רחבה בנושא, הם כותבים, אנו לא נמשיך לשרת במערך הממם, המבצעים המיוחדים. אז בוא נראה איתי באמת את סרן רייש, אחד מחותמי המכתב הזה. הנה. אנחנו החלטנו שעד כאן, החוזה הבסיסי בינינו לבין המדינה, אם אכן החקיקה המטורפת הזאת תקודם,
וישראל תהפוך להיות דיקטטורה ולא תהיה הסכמה רחבה, אנחנו לא נתנדב לשירות מילואים. אם צה"ל יצטרך אותנו, אנחנו נלך ונגרף עלים באיזה בסיס. כן, איתי, אתה שומע את הדברים של אנשים, דברים באמת קשים שאנחנו שומעים ממש לא לסרב לשרת. כן, וזה כבר צעד די דרמטי, אלו אנשים, אתה יודע, את ערך הציונות אי אפשר לקחת מהם, אנשים שמשרתים במילואים, במערכים המיוחדים ביותר, הסודיים ביותר, כאלו דברים שאנחנו פשוט לא שומעים על הדברים שהם עושים, והחלטה כזו שלהם היא משמעותית ודרמטית. זה מצטרף לעוד כל מיני צעדים שאנחנו רואים השבוע, מוקדם יותר השבוע אנחנו דיווחנו על כך ש10 יוניקורנים, משמע חברות חדי קרן, משמע שכל אחת מהן שוויה מעל למיליארד דולר, החליטו ביחד לנסות ולהקים איזשהו האב, איזשהו מרכז ישראלי, שכל 10 החברות הללו יישבו שם במדינת אי סמוכה. אנחנו מדברים על קפריסין ויוון, שזה העדיפות, אבל גם פורטוגל וספרד על הפרק. המשמעות היא לבוא ביחד לאיזשהו מסע ומתן. זה עוד צעד בהשלכות, אפשר לומר, הכלכליות שאנחנו רואים ברפורמה המשפטית שמתקדמת, ועכשיו כאמור גם המכתב הזה של המילואימניקים במערך של המבצעים המיוחדים באמן, מערך בעצם עוד איזשהו צעד במערך הביטחון שאנחנו רואים כחלק מהמחאה הזאת. לירן, ברור. איתי שיקמן שם ברחוב קפלן, אנחנו נחזור אליך בהמשך, תודה רבה. עכשיו לנושא הבא, הממשלה אישרה אתמול את תקציב המדינה וחוק ההסדרים לשנתיים הקרובות. זה לא עבר בשקט, היו גם שרים שהחרימו, ויש גם לא מעט הבטחות מחינוך חינם בגיל שנתיים ועד נקודות זיכוי להורים עובדים. צבי זרחי, הפרשן בכיר בכלכליסט, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אני עוד רוצה לפני העניין של התקציב לשאול אותך, אתמול בישיבת הממשלה מתפרסמת אמירה של ראש הממשלה נתניהו לשרים בעניין המחאה, שבו הוא אומר צריך להלום בהם באגרוף, ממש ככה. אתה היית לא מעט שנים פרשן בכנסת. כן, אמירה בהחלט קשה ולא ראויה, למרות ההבהרות שלהם. סך הכל הדברים האלה לא מרגיעים, ואנחנו רואים, מי שרואה שהמפגינים בעצם מכל קצות הקשת הפוליטית, ימין, שמאל, מרכז, וזה לאו דווקא המפגינים של נגד הסכם הגז ונושא הקורונה, בהחלט ראוי היה לא להשתמש במילים האלה בכלל בימים טעונים אלה. ברור. טוב, בוא נדבר קצת על התקציב. בכל זאת, תקציב המדינה לשנתיים הקרובות עובר אתמול בממשלה, משוכה ראשונה. קודם כל, בראייה כללית, מה אנחנו כן יודעים להגיד על הבשורות של התקציב הזה? קודם כל, צריך לומר שסוף סוף יש תקציב, כי השנה הזאת, שנת 2023, החלה בלי תקציב מדינה מאושר. זה מקשה מאוד על משרדי הממשלה, על הצבא ועוד, כי הם עובדים לפי תקציב חודשי של השנה הקודמת. אז קודם כל, סוף סוף יש תקציב, אבל עד שהתקציב הזה יאושר בכנסת, זה יהיה רק עד ה-29 במאי, כלומר 5 חודשים בשנת 2023. המדינה מתנהלת בלי תקציב, וזה לא טוב למדינה, לא טוב למשרדים, גם לא טוב לאזרחים. מצד שני, צריך לומר שהדיון היה פרסה אחת גדולה, כיוון שהדיון החל ביום חמישי בבוקר, נפסק ביום שישי לפנות בוקר, השרים חזרו אתמול ב-9 בבוקר, ב-12:30 מהרגע לרגע זומנו להצבעה, הרימו יד, הצביעו בעד התקציב, אבל הם בעצם לא ידעו על מה הם מצביעים, כיוון שבמשך הלילה ובשעות שקדמו להצבעה, ראש הממשלה ושר האוצר סגרו על סיכומים תקציביים עם השרים השונים, בן גביר, השר לביטחון לאומי. כלומר, אתה אומר, הנחיתו על האוצר ממשרד ראש הממשלה פשוט החלטות על התקציב? הנחיתו להם סיכומים עם השרים, כמו הגידול בתקציב למשרד הביטחון לאומי ומשרד הפנים, 10 מיליארד שקל ועוד ועוד, ובעצם שפקידי האוצר רק אחר כך, הם עד עכשיו לא יודעים בעצם מה בדיוק הובטח. אגב, עד כמה זה נדיר? זה נדיר מאוד, כיוון שבדרך כלל שיש סיכומים כאלה, זה נעשה בשיתוף אנשי האוצר, והם מחשבים עד כמה יעד הגרעון עולה, יורד, מה צריך לעשות, וכמובן מביאים מיד צעד נלווה, כמו קיצוץ רוחבי. כאן פקידי האוצר הסתיימה ישיבת הממשלה, והם הלכו ללקט מה בעצם הבטיחו לשרים, ורק באמצע השבוע הקרוב, בעוד כמה ימים, הם בעצם יעשו הערכה מחודשת של התקציב, ובקרוב יגישו לממשלה הצעה לקיצוץ רוחבי של כ3%. אז בוא נדבר על מה שאנחנו כן יודעים שמתוך התקציב הזה,
איזה הבטחות יש לממשלה הבולטות ביותר שאנחנו כן רואים בכל זאת בתקציב? מיד לאחר שהסתיימה ישיבת הממשלה, ראש הממשלה בעצם ממש לפני ההצבעה, הוא שלח סרטון שהוא מתגאה בחינוך חינם מגיל 2-3. זו הייתה הבטחת הגדולה של הבחירות. הבטחות הבחירות שלו מ-0 עד 3, אז מ-0 עד 3 לא יהיה. השנה הקרובה מ-2 עד 3, אבל עדיין לא ברור איך זה יקרה, עדיין לא ברור עם משרד החינוך, עם המעונות הערוכים לכך. בינתיים גם הוא אמר שעוד לא יודע איך זה יקרה, עדיין אנחנו לא יודעים. כלומר, אנחנו לא יודעים בכלל אם זה בכלל יהיה במעונות, האם יעלימו אולי גנים פרטיים, אנחנו יודעים, אתה יודע, יש מחסור כל כך גדול בסייעות, בגננות, אני הבנתי הבטחה של מיליארד שקלים לשנה, אבל לא בטוח שזה יקרה בכלל השנה. נכון, לא בטוח שזה יקרה השנה, אף אחד עוד לא יודע איך זה יעבוד, כמה זה יעבוד, מתי זה יתחיל לעבוד, אנחנו כבר באמצע שנת הלימודים, עוד מעט מגיעים למחצית. הבטחה שאנחנו עוד לא יודעים, בהנחה גם שהתקציב יאושר רק ביוני, אז מן הסתם ירצו להתחיל בזה בספטמבר, בשנת הלימודים הבאה, אבל עדיין לפי שעה אף אחד לא יודע איך זה יעבור. גם שר החינוך אגב נגיד לא יודע, והם עדיין בוחנים את העניין הזה. אז עניין החינוך חינם, אבל בכל זאת מסתכלים על התקציב, אנחנו נמצאים כאן באינפלציה מאוד גבוהה, יוקר המחיה מכביד על כולם, איזה בשורות התקציב נותן? גם כאן לצערנו אנחנו לא רואים בשורות גדולות ביוקר המחיה. רוצים להקטין את הבלעדיות של יבואנים, אבל זה לא מספיק כדי להילחם ביוקר המחיה. גם בנושא הדיור, מחירי הדיור עדיין עולים בשיעור גבוה, עלו ב-17% ב-12 החודשים האחרונים. אמנם יש התמתנות קלה בעלייה בקצב מחירי הדיור, אבל עדיין אין תשובות ליוקר המחיה. גם ההבטחות להוזיל את החשמל, את המים, את הארנונה, עדיין לא יושמו במלואם. וגם פה חבל בעצם שהציבור בעצם קורא ועוקב אחרי התקציב הזה, והוא לא מוצא תשובה לבעיות הכלכליות היומיומיות מעיקות עליו מאוד. בוא נדבר על השרים. היו בהתחלה לא מהשרים שהחרימו. בסוף אנחנו ראינו באותה הודעת קופי-פייסט, כל שר כתב, הנה במשרד שלי הגדלנו את התקציב. חוץ מהשר חיים כץ, שר התיירות. כן, שר התיירות חיים כץ החרים את ישיבת הממשלה מיום חמישי אחר הצהריים, וגם אתמול הוא לא הגיע לישיבת הממשלה, הוא לא השתתף בהצבעה. אמנם ברח לאחר מכן על אישור התקציב, אבל הוא זועה מאוד על הכוונה פעם נוספת לבטל את הפטור ממע"מ לתיירים, וגם על הקיצוץ בתקציב משרדו, והוא טען שבעצם כהן לא בא לבית קברות. אבל חיים כץ, אני חייב לומר לך, לא צריך להיות מודאג, כיוון שהסעיף הזה של ביטול הפטור ממע"מ על שירותי תיירות בישראל, זה בעצם עז שמוכנסת מדי כמה שנים להצעת התקציב וחוק ההסדרים, ובסוף או שהממשלה מסירה אותה, או שבעצם הכנסת מסירה אותה. הערכה שלי שההצעה הזו תיפול בדיוני הכנסת, כך שהוא יכול להיות מצד אחד אפילו רגוע, כי חברי הכנסת יעשו עבורו את העבודה. השאלה אולי הגדולה והמסקרנת ביותר, היינו כאן בתחילת הרכבת הממשלה עם הסכמים קואליציוניים מאוד מאוד גדולים, בין היתר גם הבטחות לחרדים. האם אנחנו יודעים בשלב הזה להגיד, האם כל ההבטחות הקואליציוניות בכספים הקואליציוניים באמת מומשו? אז גם כאן זה אבסורד, כיוון שלפי חשוב שעשינו, ההבטחות הקואליציוניות הסקטוריאליות עולות למעלה מ-20 מיליארד שקלים, החרדים תמכו בתקציב, גם יהדות התורה וגם ש"ס, והם ישבו עם יד על ההדק. אגב, אריה דרעי, אומנם לא בממשלה, אבל במשרד הבריאות התגאו, וגם במשרד הפנים, שהוא היה מעורב בהשגת התקציבים. אז מן הסתם, ש"ס גם כן מאוד לחצה על התקציבים הקואליציוניים, יחד עם יהדות התורה. לפי הערכות של המפלגות החרדיות, עלות ההסכמים 10 מיליארד שקלים, האוצר נוקף בפחות 8 מיליארד שקלים, אבל בעצם במשרד האוצר הודו בפני אתמול שהם לא יודעים מה הובטח, אבל הם בוודאי יצטרכו לחסות את כל ההבטחות הללו. מן הסתם, חלק מההבטחות ייפרסו על פני כמה שנים, אבל 8 מיליארד שקל זה לא מעט. טוב, יש פה הרבה יותר סימני שאלה מאשר תשובות בעניין תקציב, ויש לי עוד הרגשה שעוד נטפל בזה הרבה. צבי זרחי, הפרשן בכיר בכלכליסט, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לאסון בנפאל. שמואל בויקנר מאור עקיבא נהרג בפארק הלאומי במדינה מתקיפת פיל. הוא היה שם עם משלחת של מתנדבים של אוניברסיטת בן גוריון. הוא גם עבד בבית חולים מקומי. יואב זהבי כתבנו, שלום. שלום לירן. כן, אז לפי הדיווחים בנפאל, הטרגדיה הזאת מתרחשת אתמול בשעת צהריים במדינה הזאת. שמואל בויקנר, בן 30 כפי שאמרת, נכנס לפארק הלאומי צ'יטואן בדרום נפאל, אתר תיירותי מאוד מאוד מרכזי ומוכר שם.
לפי הדיווחים הוא מצלם שם, פשוט מצלם בתוך הפארק, ובשלב מסוים הוא מותקף על ידי אחד הפילים שנמצאים שם, ולאחר זמן קצר הוא נמצא ללא רוח חיים במרחק של כמה מאות מטרים ממבנה הנהלת הפארק על ידי שוטרים מקומיים שטוענים שהוא נכנס לפארק הזה ללא אישור. שמואל שהה בנפאל, לפי מה שאנחנו יודעים, במסגרת המשלחת של סטודנטים לרפואה מאוניברסיטת בן גוריון. הוא טס לשם לפני כחודשיים כדי להתנדב בבית חולים מקומי ואמור היה לשוב ארצה בשבוע הבא. זה כבר לא יקרה לצערנו, ומשרד החוץ מסר שהוא מצוי בקשר עם המשפחה ומטפל בהעברת הגופה שלו לישראל. כאמור, שמואל בויקנר בן 30 לירן, הוא באמת היה אמור לשוב ארצה בשבוע הבא מהתנדבות בנפאל, שם הוא שהה בחודשיים האחרונים. תאונה באמת יוצאת דופן שמתרחשת שם, ודאי כשזה קשור בתיירים ישראלים. נגיד שבנפאל דיווחו היום שבחצי השנה האחרונה נהרגו 8 בני אדם במדינה אחרי שהותקפו על ידי חיות פרא. 2 הם באמת הותקפו על ידי פילים. תאונה מאוד מאוד לא שגרתית ומאוד טרגית שבמסגרתה נהרג הישראלי הזה, שמואל בויקנר, בן 30, סטודנט לרפואה מאוניברסיטת בן גוריון. כן, בהחלט אסון כבד שם בנפאל. אגב, זהבי, אנחנו יודעים בכלל במה בפארק שם, בהתעסקות עם הפילים. לא מדובר שם, אנחנו יודעים שיש לו מעט צד פילים במקום מסוימים. שם אנחנו מדברים על פארק לאומי שמטפלים בפילים. כן, כן, זה פארק לאומי שכמובן בעלי החיים שם מוגנים. שוב, לירן, אתר תיירות מאוד מאוד מפורסם, שישראלים רבים שמטיילים בנפאל מגיעים לבקר בו. החיות שם כמובן מוגנות, הן מסתובבות חופשי בטבע. לא ברור איך הדבר הזה קרה ואיך בדיוק הצליח להיכנס שמואל בויקנר באותה שעה לפארק. שם כאמור טוענים שהוא נכנס בלא כרטיס. לא ברור האם הדבר הזה נכון, והמשטרה שם ממשיכה לחקור את הטרגדיה הזאת. יואב זהבי, כתבנו, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה לך. עכשיו לעדכון נוסף שמגיע מהשעה האחרונה. קטטה המונית עם פצועים ועצורים בין אוהדי ביתה ירושלים למכבי חיפה, מחוץ ליציאון סמי עופר בחיפה. זה קורה לפני תחילת המשחק. 3 פצועים קל בקטטה. מדובר בעשרות אוהדי ביתה ירושלים ומכבי חיפה. זה קורה ממש בחניון של ליד יציאון סמי עופר. 2 נערים, אחד בן 15 ואחד בן 17, נכבלו קלות מפגיעת מכונית. גבר בן 25 נפצע קל מדקירה. צוותים של מגן דוד אדום פינו אותם לבתי החולים רמב״ם וכרמל בחיפה. המשטרה עצרה כבר 4 מן המעורבים בקטטה, וצפויים גם מעצרים נוספים. עכשיו אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. לעמוד כשהדגל מורם, אני מתרגש כל פעם מחדש. שלום, טוטאלי. אלפיים שנה גלות, ואומרים לך, אתה לא יהודי. מכונת המיתוסים, הפרק השני, הערב אחרי חדשות השבת, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. במקום זה, נרצח בימי בין המצרים יואל צוקרמן, השם יקום דמו, בידי בני עוולה, בעת שעסק בגאולת בתיה של ירושלים. אני רוצה שתסיים את מה שהתחלת. מה? לקרוא את הבית? זה הדבר שאחרי הייתי רוצה שיקרה עכשיו. נקרא לזה בית יואל. קוראים לי מומי, אני זה שדיווחתי לעירייה על השירותים הלא חוקיים פה. 40 שנה השירותים לא הופיעו לאביך, עד למה? תהיה, אני רוצה לגמוך את המקום. איסט סייד, סדרה חדשה. מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11, ויישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. אחרי שנים של הכנות אני נכנסתי לאולפן, מתיישב לי בכיסא ויאללה בלאגן. עידו עם חיוך מנצנץ כמו זהב אומר לי, דקה אחת, מצילה עכשיו. ג'ייסון, כדאי שתשנו את הגישה, כי יש לי כאן עדכון על העונה החדשה. אנחנו פה מתמודדים שלא רואים ממטר, רואים את התשובה במהירות של ספידומטר. זה נורא. באנו לעשות לכם המון צרות. הגיע הזמן להפוך את היוצרות. עוד החששות, עידו, תכין את השאלות. תכף המרדף מתחיל ויש למה לצפות. יש! המרדף, עונה חדשה, תחשבו מהר, אה? 6 במרץ, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. התוכנית בחסות קוקר, מים מסוננים, רותחים, קרים ומוגזים. קוקר, הברז שעושה הכל. שי של המטבח? אצלי בבית, שי של המינם. מולטי ויטמין לנשים של אלטמן. פשוט לדאוג לעצמך, פעם ביום. ברור שאלטמן.
החדש מסטארקיסט. לאנצ'בוקס, מגוון ארוחות, חמות, מהירות, מזינות וסופר טעימות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. מהדורת חמש חזרנו. במשך 3 שנים היה תומר לוטן בצמתי קבלת ההחלטות הרגישים של מדינת ישראל. תחילה כמנהל צוות להתמודדות עם מגפת הקורונה, ולאחר מכן כמנהל המשרד לביטחון הפנים. כעת הוא מגיע למנגנון עם שאול אמסטרדמסקי, ומספר על תהליכי קבלת ההחלטות שצריכים להדיג כל ישראלי. הנה כחלק מהפרק החמישי בהצפת. היה לנו קבינט קורונה, אני הייתי זה שמכין את המצגות לקבינטים, וזה היה איזו תקופה שבה המספרים התחילו לעלות, ועוד איזה וריאנט הגיע, אני כבר לא זוכר כבר מה, זה היה אחד הישיבות המאתגרות. ואני זוכר שהכנתי איזה 30 שקפים לממשלה, ואמרתי, וואי, אני מקווה שהשרים ישרדו את המצגת הארוכה ומלאת הנתונים הזאת, ואני אגיד לך את האמת, הם שרדו. הם שרדו, והם הקשיבו, והם שאלו שאלות טובות, ואחרי זה השיח מומחים, והיה אחלה דיון. ובמהלך הדיון היה איזה קטע שבו נתניהו וגנץ התווכחו על משהו נקודתי, משהו שקשור לתוכן של המצגת. ואני יוצא מהקבינט, היינו בבלי טלפונים, ואני פותח את הטלפון ואני רואה פושים בכל המערכות, צעקות בישיבת הקבינט, בין גנץ לנתניהו. ואני אומר עצמי, רגע, הייתי באותה ישיבה? זה האירוע שהיינו בו? הייתי באירוע טוב, הייתי באירוע מקצועי, שהוצג בו תהליך מקצועי. עכשיו, זאת לא אמירה נגד התקשורת, זאת אמירה שקשורה לציבור. כי בסוף, אמא שלי התקשרה אליי אחרי האירוע הזה, אמרה לי, תגיד לי, איך שרדת בישיבת קבינט הזאת? אז אמרתי לה, אמא, הייתה אחלה ישיבת קבינט, לא ממה את רוצה, אבל ראיתי שהיה צעקות. וכמובן שזה מוביל תוך 2 שניות לחוסר אמון במערכת, ולעובדה ש... תראו באיזה מציאות אנחנו חיים, שום דבר לא מנועל כאן, המדינה בכאוס. המקום המטווח לרעה הזה, הוא מקום שהוא בעיניי, א', פוגע מאוד מאוד קשה באמון הציבורי, כלפי המערכות, גם הפוליטיות וגם המקצועיות, ושתיים, הוא לא מאפשר לנהל דיון מקצועי ואמיתי על הבעיות האמיתיות של החיים שלנו. מי אשם בזה? לא אכפת לי שתזרוק את זה עלינו התקשורת, זה אנחנו אשמים בזה, או זה הספינרים שעובדים מאחורי השרים והשרות, שהם מחוללים את השיח הזה, זה הפוליטיקאים עצמם, מי אשם בזה? תראה, אני לא מומחה לתקשורת פוליטית, זאת אומרת שזו הייתה הדלפה מכוונת, אני לא יודע לשים את האצבע על מי שחולל את האירוע הזה, אבל אני כן חושב שאנחנו נמצאים בתקופה שבה אנחנו צורכים את המציאות דרך אימותים, וזו בשורה מאוד מאוד רעה, מכל הסיבות שהזכרנו. תומר לוטן, לשעבר מנכ״ל המשרד לביטחון הפנים, תודה רבה שאתה מתארך אצלנו במנגנון. תודה שהזמנתם. איפה אתה חושב היום ממוקם בסדרי עדיפויות של הציבור הישראלי, הסיפור הזה של ביטחון אישי? מאוד מאוד גבוה, אבל זה לא היה ככה לפני כמה שנים. כלומר, אני חושב שבעיניי קו פרשת המים של הביטחון האישי, או של החשיבות של הביטחון האישי, הוא אירועי שומר חומות במאי 21. זה אירוע שבו... הוא בעיניי כל כך דרמטי בצלקת שהוא הותיר למדינת ישראל. זה היה יום שבו, אתה יודע, אזרחים, או ימים, שאזרחים פתחו את הטלוויזיה או פתחו את העיתונים, פשוט ראו אנרכיה מול העיניים שלהם בתוך הזירה הפנימית. וזה אחרי הרבה מאוד שנים שבהם, אם הייתי שואל אזרח מן הרחוב, מה זה ביטחון לאומי? הוא היה אומר לך, איראן וחיזבאללה וטילים וחמאס, ואף אחד לא היה חושב על המשטרה או על ערים מעורבות. יש פה ממש טרגדיה, זאת אומרת, בעיניי. מצד אחד, הממשלה שהביאה לנו את שומר חומות, כן, ממשלת נתניהו, אוחנה וכולי, והכוחות הפוליטיים האלה, הם אלה שרחבו על הפחד העצום שיצר שומר חומות, כל הדרך בחזרה לשלטון, בעוד אנחנו, שבאנו שנייה אחרי שומר חומות, עשינו הכל כדי לתקן, לשפר, לחזק, ולהתכונן טוב יותר לאירועים מהסוג הזה. אנחנו יכולים להיות בסיטואציה, והיינו בסיטואציה, שמדדי הפשיעה בנגב נמצאים במגמת שיפור, אבל חוויית האזרח בנגב היא חוויה בדיוק הפוכה. למה? כי הוא פותח את הרשת ורואה בדואים יורים מתפרעים, ורואה שהפוליטיקאים ממשיכים להדהד את הבעיה הזאת שוב ושוב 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 ושוב. הוא אומר, רגע, רגע, אני חי פה בחוסר ביטחון. עכשיו, לך תספר לו שכמות הבריונות בכביש ירדה וכמות הפשיעה החקלאית ירדה. זה כאילו מאוד קשה בכלל להתמודד עם הדבר הזה, וזה התסכול בעיניי הכי גדול שלי ביציאה מהמשרד, כי בצד אחד אני מרגיש שעשינו הרבה מאוד פעולות טובות, שחלקם אפילו הצביעו על תוצאות, לא רק מדדי תפוקה, אלא מדדי תוצאה טובים,
ועדיין התחושה של האזרח, של אזרחים רבים בקצה, היא שהמצב לא רק שהשתפר, אולי אפילו החמיר. תראה, עם תחושות קשה להתווכח. יכול להיות ש... יכול להיות שמה שאנחנו צריכים זה את שיטת בן גביר, יותר כוח, יותר נשק, יותר להיכנס בהם, לא כל כך משנה במי, פשוט יותר כוח. אולי זה כן יעבוד. תראה, אני עוד לא יודע מה זה שיטת בן גביר, בסדר? אני אדם שר במשך כמה שבועות, ובינתיים מה שאני רואה זה בעיקר אמירות וציוצים וכותרות, ושום שינוי של, של ממש, גם התוכניות שהוא הצהיר עליהן, תוכניות שאנחנו בנינו אותן, פה המשמר הלאומי, ותוספות שכר לשוטרים וכו' וכו'. אני חושב שהשיטה שאנחנו בנינו אותה היא אולי, היא שיטה מאוד מאוד עמוקה, רצינית ומקצועית, היא לוקחת זמן, ואני מאמין שהיא גם יכולה להביא לתוצאות. אני לא חושב ששיטה פופוליסטית הוא תעשה את זה יותר טוב. רגע, שנייה, אבל אני לא מבין מה הבעיה בשיטה ההפוכה שהם מציגים. בהנחה שהשרים עצמם מתואמים, כן? שהשר לביטחון לאומי החדש מתואם עם שר האוצר, מה הבעיה שהם יבואו אליכם, הדרג המקצועי, ויגידו, חבר'ה, תקשיבו, סוגרים את תאגיד השידור, מפרידים את מגע ושמים אותו אצל בן גביר, או סוגרים את הנטצים, עכשיו לכו תעבדו. מה הבעיה בזה? אני חושב שהרבה פעמים, וזה קורה לנו הרבה מאוד בעידן הפופוליזם הפוליטי שאנחנו נמצאים בו, יש ניתוק של הקשר בין הבעיה לבין הפתרון. מה הבעיה שבשמה אנחנו רוצים לסגור את התאגיד? מהי הבעיה שלשמה אנחנו מקדמים את השינויים במערכת המשפט? מהי הבעיה שלשמה אנחנו רוצים לסגור את הנטצים? מהי הבעיה הזאת? משילות. משילות, אוקיי. המשילות זה מילה שרודפת אחרי הרבה שנים, שאול, בהרבה מאוד כיוונים. כזה יש לך חלומות בלילה, משילות. יש לי משילות, זה חזר אליי גם דרך המשרד לביטחון פנים, אבל בינינו זה קשקוש. למה? כי תראה, אני אומר לך את זה, וחשוב לי להגיד את זה בצורה הכי ברורה. אפשר לקדם בממשלה כל מה שרוצים. אין שום מניעה לשר להפנות את הדרישות שלו והרצונות שלו לדרג המקצועי שעומד לצידו, ולהצליח לקדם דברים. אני, החוויה שלי כמנכ״ל, היא לא חוויה של אי הצלחה, היא חוויה של סופר הצלחה. כמעט את כל מה שרציתי לעשות הצלחתי בשנה וחצי שאני שם. וזה לא בגלל שמישהו דפק על השולחן נורא חזק, או בגלל שמישהו שינה את שיח הסמכויות והעניק לי איזה סמכויות שלא היו לי. ומי שחושב שהמערכת בולמת אותו, עוצרת אותו, לא נותנים לי, כן נותנים לי, לא מאפשרים לי, בעיניי, מי שמשמיע את הקולות האלה, הוא, תסלח לי על ביטוי, יללן. פשוט מיילל על משילות, בעוד שהיכולת לקדם דברים בהחלט קיימת. עכשיו, זה ניהול קשה. אבל אם אתה לא בנוי לעשות אותו, אל תבוא. ממשלה עם כל כך הרבה שרים וסגני שרים ושרים שיושבים בשני משרדים, זה מגדיל את המשילות? התשובה היא חד משמעית לא, אבל אני רוצה לדייק את זה. הבעיה היא לא כמות השרים. כמות השרים בעיקר מחלישת הכנסת. זה אירוע אחר. מבחינת המערכת של השירות הציבורי או שירות המדינה, הבעיה היא עודף המשרדים. זאת הבעיה המרכזית שלנו, כי עוד שר בסדר, אבל עוד משרד, זה אומר שנוצר עוד אורגן ארגוני חדש במפעל הזה, עוד איזה פס ייצור שבכלל לא תכננת להקים אותו, וזה האסון הכי גדול של השירות הציבורי, או האסון הכי גדול שהפוליטיקה יצרה לשירות הציבורי לאורך שנים, עוד איזה משרד מומצא, עוד איזה משהו שמתפצל, עוד איזה חתיכה שיוצאת, הם נורא אוהבים לשחק במשחק הזה, וזה פשוט קטסטרופה, כי המשמעות של זה ליומיום היא לא רק עוד 7,000 גופים שאתה צריך לתאם איתם, אלא 1,001 בעיות תפעוליות שבכלל לא חשבת ולא דמיינת שאתה צריך לתעסק איתם, ופתאום נולדות לך כי פיצלו ופיצלו ואת זה. אתה אומר פופוליזם פוליטי, למה אתה מתכוון? אני מדבר על השיח שבדרך כלל מובל על ידי איזה אמיתות מוחלטות, שחלקם לעתים מנותק מעובדות, חלקם בוודאי מנותק מתהליך כלשהו של ניתוח בעיה, דרכים לפתרון שלה, והדרך הכי טובה לממש אותו. תן לי דוגמה. סגירת התאגיד, אוקיי? למה צריך לסגור את התאגיד? זו הדוגמה שבחרת. לא, כן. במקרה אני פה, אז חשבתי לדבר על זה. תן לי עוד דוגמה. ביטול הרפורמה בחינוך. מה, בגרויות וזה? כן, למה ביטלו אותה? אין מושג. אנחנו מאוד יודעים להגיד שיפעת שאשא ביטון עשתה איקס, ויואב קיש נכנס וביטל את זה, והם התכסחו על זה. על מה הם רבים? מה בדיוק שינינו? אין לנו מושג. אבל אם אנחנו בצד פוליטי א', אז אנחנו חושבים שזה נורא נכון, ואם אנחנו בצד פוליטי ב', אנחנו חושבים שזה ממש לא נכון, ויש לנו המון המון אירועים מהסוג הזה.
ובעיניי הם בשורה מאוד רעה לציבור, בעיקר ציבור שרוצה לדעת מה קורה עם החיים שלו. האימות כאילו הוא המלך. א' נגד ב' זה כמעט הדרך היחידה שאנחנו צורכים בה היום את המציאות. תומר לוטן, לשעבר מנכ"ל המשרד לביטחון הפנים, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. כן, זה המנגנון. אנחנו סיימנו. מיד אחרינו הזמן הירוק עם יפעת גליק. בשבע, הכל פוליטי עם קרן אוזן. בשמונה, חדשות השבת עם טלי מורנו. ערב טוב שיהיה, שבוע טוב, להתראות.